ביום הראשון. בסרטון? לא יודעים איפה נפלנו בעול הים. היי, היי, היי. איזה כיף איתך, מור, איזה זורם אתה, כל היום בטלפון, אחי. אור, שים לי שיר. כל היום בטלפון. חמש דקות, אה? חמש דקות. אני אשכרה, רואה אותך. אתה בטלפון, מור. לא מת... Sin gluten pizza. Sit down.
ham and bacon. הנה עלה והנה הבעלה מספר אחד במדינה.